תלמוד 10 הספירות חלק כ"ט, שמיוחס לרבנו הצדיק המקובל האלוקי רבי יהודה שלג הלוי המכונה בעל הסולם זצ"ל, מחוכמת הקבלה ותורת הנסתר של רבנו רבי יצחק לורי אשכנזי המכונה האריזה מצפת זצ"ל, זכותם וזכות תורתם תשמור ותגן על כל עם ישראל הקדוש, אמן. חלק כ"ט. והמשכיל יבין מזה מה שכתב, כי כל יציאת אורות מחודשים ועולמות נוספים אינו אלא על ידי צמצום אור, כי כן היה צמצום האינסוף להוציא אדם קדמון, והאדם קדמון להוציא הנקודים והאצילות, וכל זה הוא קרוב אל ביטול המלאכים, ואסור להוציאו בפה, כי זה מקום גבוה. והנה אחר הצמצום והפרסה נזכרים נמצא האורות שם רבים מאוד במקום החזה, והועילה עלייתם שם לצורך מי נוקבין, וזה תבין במה שכתוב בעניין אבא ואמא, חוכמה ובינה, שנחלקו לבית כל אחד ואחד, אבא וישראל סבא, ובינה ותבונה. והמשכיל יבין כי כן היה כאן, כי שם עין בית של אדם קדמון, שם המוחין דה שבגולגולתה, מלגב, ושם סג, שהוא מאוזן ולמטה עד הטיבור בפנימיותו, ולא בבחינת האורות היוצאים לחוץ, אלא האורות הפנימיים עצמם של אדם קדמון. והנה העין בית שהוא דחורה, שם המוחין שלו נזדווג עם הטעמים של הסג, שם מן אחפ מי נוקבין, אוזניים חותם פה, הפנימיים, שהם השורשים אל האורות והענפים היוצאים לחוץ, ואלו הטעמים של סג הפנימיים נוקבה ונזדווגו יחד. ואז אלו האורות שמטיבור ולמטה שעלו במקום החזה, היו שם בבחינת מי נוקבין אל הנוקבה, שהם טעמים דסג, ועל ידי מי נוקבין אלו היה הזיווג הנזכר, ועל ידי זיווג הזה הולידו אור חדש, וירד זה אור החדש ובקע היא פרסה, כי הרי למעלה ממנה במקום החזה יש עתה אורות רבים מאוד, ואין כוח במקום לסובלם, ונבקע פרסה, ויורד האור דרך שם מהטיבור ולמטה, וממלא כל אותו מקום שהיה ריקן מזה האור הנולד החדש. זה שכתוב בפרשת בראשית דף ל"ב, דשאיב מאלה ויהיב לטאטה. אכן האור שהיה מתחילה למטה ועלה למעלה נשאר אחר כך תמיד למעלה בחזה ולא ירד בפרסה. אמנם להיותם שם למעלה והם דחוקים שם, הוציאו מהם ענפים לחוץ דרך העיניים, והם הנקודים שנתפשטו מחוץ אדם קדמון מן הטיבור עד סיום הרגליים, וזה עיקרם. אמנם גם אותו האור החדש שירד בפנימיותו דרך הפרסה, גם הוא בוקע הכלי והגוף של אדם קדמון, הוא מאיר בנקודים האלו, אין דרך גומות השיער ואין דרך הטיבור והיסוד. נמצא כי זה האור החדש בוקע שתי בקיעות, א' דרך הפרסה, ב' דרך דופני כלים של אדם קדמון. אמנם האור הראשון שהיה בתחילה למטה ועלה למעלה שוב לא ירד, ונשאר שם מהטיבור ולמעלה, ושם הניח שורשו תמיד, ומשם נתפשט ויצא דרך העיניים, והם הנקודים, ונמשך ונתפשט מבחוץ עד סיום רגליו לאדם קדמון. והנה כל האור הנמשך עד הטיבור, אפילו שהוא מבחינת העיניים, הכל נבלע ונכלל בעקודים, ולכן איננו ניכר. אבל האור הנמשך מתחת הטיבור עד רגליו, זהו לבדו נקרא בשם נקודות, לפי שהוא עומד עתה לבדו. וכן אותו אור שיורד דרך פרסה מחדש, ועל ידי זיווג הנרצה לומר גם הוא בוקע הגוף והכלי דאדם קדמון, ויוצא לחוץ
ומאיר באלו הניקודים, הרי בית מיני אור לצורך הניקודים. ועוד יש אור ג', והוא בהכרח כי כאשר יורד ומתפשט אור העין למטה דרך העקודים, הנה הוא מסתכל באורות אחפ, אוזניים, חותם ופה, ההם, והוא שואב משם ולוקח מהם אור לצורך עשיית הכלים של הנקודות, ולוקח מג' אורות שהם אורות אוזן, חותם, פה. והעניין הוא באופן זה, כי הנה נתבהר שאורות האוזן נתפשטו עד שיבולת הזקן, ואורות חותם, פה, עוברים גם כן דרך שם, ואם כן מוכרח הוא כאשר נמשך אור העיניים דאדם קדמון דרך שם, יתערב עמהם ויקח אור שלהם. והנה י' נקודות הם, הג' ראשונים, שבהם הם לוקחים אור ממה שנמשך מהסתכלות העין באחפ, ממקומם עד מקום התחברות בשיבולת הזקן כנודע, ואינם מקבלים אותם רק בשיבולת הזקן, כי משם מתחילים הם, ולא ממה שבשיבולת הזקן ולמעלה. אבל הזין נקודות התחתונות אין לוקחים אלא ממה שנמשך מהסתכלות באורות החותם והפה בשיבולת הזקן ולמטה. כנודע כי החותם מגיע עד החזה והפה עד הטיבור, ולא משיבולת הזקן ולמעלה. ונמצא כי לפי זה ג' נקודות לוקחים הערה לצורך הכלים שלהם מן ג' האורות שהם אחפ, אוזניים, חותם ופה, בשיבולת דוקה. אבל זין תחתונות אינן לוקחים רק מבית אורות לבד שהם חותם ופה, משיבולת ולמטה עד הטיבור, כי אור אוזן העליונה כבר נגמרה ונסתמה בשיבולת הזקן, ולכן גדולה היא הערת ג' נקודות העליונות מן הזין התחתונות, מהזת. ולסיבה זו ג' מלאכים הראשונים לא מתו, לפי שיש להם הערה גדולה והכלי שלהם הוא מעולה מאוד, לפי שנעשה מבחינת אוזן העליונה ומהחותם ופה. כי בהסתכלות העין באורות האוזן, חותם פה נעשו הכלים שלהם, כאן יצא לומר, כי לקחו כליהם ממקום שעדיין אורות האוזן שהם בחינת נשמה נמשכים שם, שהוא עד שיבולת הזקן, כאן יצא לומר. אמנם הזין מלאכים תתאים מתו, לפי שכליהם נעשו מהסתכלות עין בחותם פה לבד, והיה חסר מהם אור האוזן העליונה. והנה גם בגר, ג' ראשונות עצמם, יש בהם חילוק בין זה לזו, והוא כי מן הכתר לא ירד ממנה אפילו האחוריים, אלא האחוריים שנצח עוד יסוד נאי בלבד, אבל באבא ואמא של הנקודים ירדו האחוריים שלהם לבד, ונשארו הפנים במקומם. וטעם הדבר הוא כי אלו האורות שנמשכים עד שיבולת הזקן נחלקו לג', כי הכתר לקח מבחינת האוזן עצמה, ממה שהראייה שואבת בהסתכלות באור האוזן, וכפי שכתוב שנכללים בו בית אורות אחרים, ומזה נעשה כלי לכתר ניקודים, והבא לקח ממה שהראייה שואבת מאורות החותם, וגם אור הפה נכלל בו. והנה הכתר שלקח מן האוזן הערתו גדולה מאוד, לא נשבר כלי שלו, אבל אבא ואמא שאין לוקחים רק מן החותם ופה, נשברו האחוריים של כליהם. והנה אבא ואמא, אם היו מקבלים אור זה של החותם ופה של אדם קדמון, בהיותו למעלה קרוב אל מקום נקבי האוזן, אף על פי שלא היו מקבלים מאורות האוזן עצמה רק קצת הערה, היו מתקיימים האחוריים של כליהם. אבל כיוון שאין מקבלים רק מסיום האוזן, שהוא מקום שיבולת הזקן, לכן אף על פי שלוקחים קצת הערה אינו מועיל להם, ולכן נשברו האחוריים של כליהם. אבל הכתר,
כיוון שלוקח אור האוזן ממש, אף על פי שלקחו בסיומו, כיוון שהוא לוקח עצמותו, די בזה. ולא נשבר אפילו האחוריים של כלים דידה. מי שאין כן באבא ואמא, שאינם לוקחים רק הערה בעלמא, וגם שהוא בריחוק מקום, והרי נתבאר ג' בחינות אלו והם, כי הכתר נתקיים כולו, ואבא ואמא נשברו ונפלו האחוריים שלהם, וזון, זעיר אנפין ונוקבה, נפלו פנים והאחוריים שלהם.